אני מציעה שאנחנו ניקח את ההצעה לסדר הנכבוד שלנו. אני כמי שצריכה לפרנס את עצמה, מצאתי את עצמי בקדנציה, בקדנציה שנייה שלי, בקדנציה הקודמת מצאתי את עצמי בשל כל מיני התחייבויות למועצה, ממש מפסידה ימי עבודה. ואת המדעת לנשים, את זאת שהמדעת למעט שלי תודות לעשות? אני אומרת שאי אפשר לחייג נשים. מי אמר לחייג נשים? מי אמר לחייג את המילה לחייג? תודה. כפי שנאמרנו על ידי יושבת ראש מועצת נשים אנחנו יצאנו הצעה לסדר רגעית. המנכ״ל, אני מבקש שלא תהיה עדיפות מעבר לשליש נשים. אני מבקש לא להפריע. לחיות עדיפות. תהילה, אנחנו נסיים, תאמין לי. אנחנו שותפים הכי טובים, אנחנו איתם. כן. מועצת העיר מחליטה ככלל בוועדות העירייה וכן בהנהלות התאגידים העירוניים יהיה ייצוג של לפחות שליש נשים ושאיפה לייצוג של נשים בכמות של מחצית חברי הוועדות והנהלות התאגידים העירוניים. גיבוש הרכב הוועדות והתאגידים יבוצע תוך היוועצות עם יועצת ראש העיר לקידום מעמד האישה וקבלת חוות דעתה בנושא, וזאת בכפוף למגבלות הרכב המועצה, חקיקה וקיומה של נציגות חיצונית אשר אינה בשליטת העירייה מבחינת המגדר כמובן. עם השלמת תהליך הרכב הוועדות והתאגידים יוצג בפני מועצת העיר היחס המגדרי של חברי הוועדות והדירקטוריונים בצירוף דברי הסבר וחוות דעתה של היועצת. האם אפשר לקבל את ההצעה שכפי שהוקראה פה אחד? היא הצעה מצוינת, כל הכבוד. האם אפשר לקבל את פה אחד? כן. נצביע בעד רק בגלל שההצעה, לא להצביע, אומר לקחת את זה חזרה למצב ש... ממש לא תהילה, ממש לא, ואתה מסוינת שלראשונה גם נותנת תוקף ומעמד להיות כמו של מעמד האישה, ושאתה מפרגן ולהגיד שההצעה היא טובה. מפרגנים, המעמד של היועץ הקדום מעמד האישה מודע בחוק. חד משמעית זה נכון, להוסיף את מעמד, את היועץ את מעמד האישה בדירקטוריונים שיש נציגות חיצוניות, אני מצפה שיהיה עדיפות. אז אנחנו, זה מוגדר פה בהצעה, ואנחנו נעלה אותה להצבעה. שוב פעם, 8.